שלום טיבון, הגענו לכאן הלילה כדי למחות בקול גדול על הפלישות הליליות והמעצרים הליליים בכפר בילין. טיבון, אתה אחראי על הפלישות הללו ועל המעצרים של תושבי בילין, של כל חטאם הוא התנגדות עקבית ונחושה לגדר ההפרדה שגוזלת את אדמותיהם. בתקופה האחרונה פולשים חיילי צהל אל הכפר בילין מדי לילה. בחסות החשיכה חיילים רעולי פנים נכנסים אל הכפר, מתפרצים לבתים ושולפים תושבים מהמיטות שלהם. הפלישות הללו מלוות בירי של רימוני הלם וגז מדמיע ברחובות הכפר. דמיינו לעצמכם תושבי הדר יוסף, איך אתם הייתם מרגישים לא היו פולשים כך מדי לילה לשכונה שלכם ומטילים על המשפחות שלכם אימה ופחד? הגענו לכאן כדי לגרום לכם, תושבי השכונה השלווה הזאת, לחוש ולו במעט את מה שחשים מדי לילה תושבי בילעין. מי שעוצם עין נוכח כל הדברים הללו, לא ראוי כי יעצום עין גם במיטה שלו בשעת הלילה.